קרק, נשברה עצם, בזמן שעצם הבריח שלי מחלימה. חשבתי לספר לכם מה קורה בגוף כשאנחנו שוברים עצמות ואיך הגוף מגשר בין שתי החתיכות. זה ממש מרתק. בעצם כשאנחנו שוברים את העצם אנחנו גם קוראים את כלי הדם שבתוך העצם ונוצר שם קריש דם גדול. אנחנו יכולים לראות על האור שטף דם, אנחנו רואים סימן כחול שהופך לצהוב אחר כך. ובשבוע הראשון מערכת החיסון שלנו תהיה עסוקה בלפנות את הפסולת הזאת ולהכין את השטח לבנייה מחדש. כעבור 5 ימים עד 7 ימים מתחיל תהליך הבנייה מחדש, שבעצם נוצר כזה דבר משני צידי העצם. נוצרת רקמה שמגשרת, זאת רקמה שהיא בהתחלה מורכבת מסחוס, זאת אומרת שזה רך עדיין, זה עדיין קצת גמיש, זה עדיין יכול לזוז, וזה לא זמן שאנחנו יכולים כבר להעמיס על הרקמה. אבל ככל שעוברים הימים, הרקמה מתחלפת ומצטופפת, עד שכעבור 6 עד 8 שבועות נוצרת עצם שהיא עדיין קצת חלשה, וייקח לה עוד כמה חודשים להתחזק עד לרקמה המקורית, אבל אפשר כבר להתחיל להעמיס, להניע את הגפה ולהתחיל לחזק. ומה שטוב בזה, מה שאני מתעודדת בזה, שבעצם עצם בדרך כלל חוזרת לעצמה במלואה ולא משאירה צלקת. כמובן זה תלוי בגיל שלנו ובחומרת הפציעה, אבל הרבה פעמים העצם חוזרת ממש כמו שהייתה ולא משאירה שום נכות, אז תתעודדו גם בזה.